צריך נשים גם בביטחון. מדינת ישראל הייתה הראשונה לאמץ בחקיקה את החלטה 1325. עכשיו הגיע הזמן פשוט ליישם אותו. צריך לדאוג שמסביב לשולחן ישבו נשים מכלל הקהילות. כולנו צריכות לשאול את עצמנו, מי לא פה? איזה קול עוד חסר? בשנת 2020 אנחנו צריכות להסתכל אחורה ולראות את צמתי קבלת ההחלטות שמהן אנחנו הודרנו ועדיין נעדרות יותר מדי. זה לא קורה כשחותמים על החלטות ולא מיישמים אותן 20 שנה. זה מקום של בושה. זה מקום שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה להמשיך במקום הזה. אנחנו רוצים שהמדינה, שהיא תיקח את זה בידיים שלה, שאנחנו נעבוד ביחד, נעזור ביחד. אנחנו, הנשים, יכולות לעשות הכל. צריך היה אומץ רב להופיע כנשים מול אלופים, רובם, גברים. אנחנו רוצות להשפיע על העתיד, על הזכות של הילדים שלנו לחיות בשלום. לא נסכים להמשיך להיות אזרחיות במדינה, לגדל כאן ילדים וילדות, לגייס אותם ואותן לצבא, מבלי להשפיע ולקבוע בכל מה שקשור לביטחון ושלום. אנחנו חיות את הסכסוך הזה, אנחנו נושמות אותו, אנחנו חוקרות אותו, אנחנו מפגינות נגדו. זה הרגע שלנו להקים את כל הצעקה ולדרוש שלום, ואין לי ספק שגם את המהפכה הזאת אנחנו נעשה ביחד. הנטייה האנושית שלנו זה לרצות לסיים סכסוכים, זה לרצות לראות עתיד, זה לרצות שיהיה פה יותר טוב. ולשם אנחנו צריכות לשאוף, ואסור לנו לוותר. נשים הם הכוח העולה בעולם, בכל מקום. אנחנו נגיע ליום שבו נשים עושות שלום. אנחנו מכניסים נשים לפוליטיקה, לדבר, לעצב, להשפיע, להשמיע, בכל מקום, מכל דת, בכל שפה. נשים היו אלה שהביאו את הסוגיות האלה של הביטחון של נשים. נשים וקבלת החלטות, זה אומר שיהיה פחות שטחי עיוורון. לא כי אנחנו יותר טובות, אלא כי אנחנו מביאות משהו נוסף. מתוך הבנה של כולם שזה הדבר הנכון שמוביל להחלטות יותר טובות. יש לנו מה להגיד על הביטחון האישי שלנו, על הביטחון הבריאותי שלנו, על הביטחון הכלכלי שלנו, אבל גם כן יש לנו מה להגיד על מה שנקרא הביטחון הלאומי. אנחנו מקבלות החלטות בענייני ביטחון לא פחות טוב מכל גבר, ותאמינו לי, גם לא פחות טוב מכל גנרל. נשים עושות שלום דורשת יישום מיידי של החלטת 1325. במסגרת קורס עיתונות שלום של הטלוויזיה החברתית במדרשת אדם, רציתי לראיין כמה נשים שעשו שימוש בגוף שלהן בתור כלי של מחאה, בהפגנות בערים וצמתים ברחבי הארץ. אני משדרת לייב את ההפגנות מבלפור לתוך הדירה בה אני שוהה בפרנקפורט. הגעתי לכאן בקיץ בשביל עבודה ו... החלטתי להישאר עוד קצת, בגלל הטירוף. הגוף שלי לא שם, נהדר מההפגנות, בו אני מפתחת געגוע פיזי לאקטיביזם. כל יום אני מתעדכנת בחדשות וצופה כל שבוע בווידאו מההפגנות. הן רועשות, צבעוניות, יצירתיות,
מייצרות כל שבוע דימויים חדשים ורעננים. איך עשה כתבה על שימוש בגוף הנשי כפרפורמנס של מחאה? כשאני לא יכולה לראיין את הנשים האלו גוף אל גוף, כשלא רואים את הגוף ורק שומעים את הקול, או כשהגוף הוא רק ייצוג במסך. בוא נראה, הדלקתי, כן. יופי, מצלמה רצה. המצלמה היא גם גוף, היא עין, היא מבט. לא שייכות לעצמנו, נשים נמצאות באופן מתמיד תחת מבט. בפרסומות, בעולם האמנות, בתפיסות שמקדמות אלימות מינית, הטרדות והחפצה של נשים. כאילו שאין לנו בעלות על הגוף שלנו. אז העירום שלנו סביר. אבל מה קורה כשאישה מחליטה על העירום של עצמה? עצובה לאליבות! פשוט הייתה קרקע מאוד מאוד נכונה, כי הדגל, מישהו אחר הביא את הדגל ומישהי אחרת הביא את הברך, והמנורה הייתה שם והצלמים היו שם, וזה קרה ממש לא הרבה אחרי המפגינה בפורטלנד, כמובן, שעמדה רמה לחלוטין מול השוטרים. אבל ישראל צריכה תרגום קצת שונה לפעולות האלה, לדעתי. כמה שליטה באמת יש לנו על הדימוי שנוצר? על הייצוג של הגוף שלנו, הנשי. האם פעולת מחאה שמשתמשת בגוף הנשי באמת חותרת תחת מנגנון ההחפצה? או רק ממחזרת אותו, משחזרת את יחסי הכוח בין מי שמביט ומי שמוצגת לראווה? הגוף הנשי הוא תמיד תחת מבט, לכן הוא במהותו פרפורמטיבי. ולעשות מהגוף כלי של מחאה, זה להפוך את האובייקט עליו מסתכלים גברים דרך הכוונת לאקדח. שרית רמתי מתחילה את השבוע שלה מוקדם בבוקר. היא מסיעה חולים פלסטינים מהמחסומים בגדה לבתי חולים בישראל. וזה השם של החולה שאנחנו לוקחים, בדרך כלל זה ילדים עם המשפחות שלהם. שרית היא אחת מ-600 מתנדבים בעמותה בדרך להחלמה.
היא מגיעה אל מחסומים נעלין, תרקומיה ושער אפרים. הבוקר היא נוסעת למחסום אייל. אני נחשפתי לאנשים, נחשפתי למשפחה, נחשפתי להורים שדואגים לילד שלהם. שום דבר שהוא שונה ממה שאנחנו, מהיומיום שלנו. פשוט מדברים שפה אחרת. ואין לנו שום כוונה להיכנס לפוליטיקה. זה גם לא ארגון שהוא פוליטי. אבל במציאות שלנו, הכל פוליטי. כאן, במעבר אייל, עוברים כל יום מעל 4,000 פלסטינאים לישראל. אחד מהם הוא עימד, אביו של קרם ששבר את ידו. עשו לו ניתוח במוסטשפה דרוויש נזל בקלקילי. אחרי 4 חודשים אמרו לנו, אנחנו לא יכולים לעשות לו כלום. אמרו לי, יש בשניידר דוקטורים טובים וחזקים ומטפלים טוב, אז אמרתי לקח אותו לשניידר. הרשות הפלסטינית מעניקה בדרך כלל כיסוי כספי לתושביה עבור טיפולים מורכבים בבתי חולים בישראל. אבל לא כך היה במקרה של קרם. אם אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת, זה גם כואבת יותר מהכסף. בשנה האחרונה העמותה בדרך להחלמה הסיעה יותר מ-8,000 חולים מעזה ומהגדה המערבית. רובם ילדים. מלאק נופל רק בת 3, וכבר 2.5 מטופלת בשיבה. היא סובלת ממחלה נדירה במערכת העיכול. לדברי אימה, בית החולים ברמלה לא יכול לספק מענה. בנת אלאולה, אול וחדה, התוופת על 40 יום, כעמרה 40 יום, מה שחסו של חילה ומערפו שו המרד אלי עינדה, עינינה ברמלה. ותוופת בעד 40 יום, الولד אלי בעדה, בעד בנתן ג'בדה, برضو نفس المرض تشخص اخذنا على المقاصد شخصوه بهداسه فحص وما لحقنا نعرف المرض اللي معه ونبلش نعالجه وحولونا هنا على رمبم بس بقى الوضع عنده سيء ما بتحملش زراعه كان عمره 6 شهور ملك عبر باצלحه اشتلت مخ عظم היום היא מגיעה לטיפולים רק פעם בשבועיים. כבירה יעני, في المواصلات, في طلعتنا الصبح من الدار, في أجرة المواصلات يعني. كلها معنا, كل الشكات يعني. מאז צוק איתן, מדיניות היתרי הכניסה לישראל השתנתה. האישורים בוטלו ונדרשה הערכה מחודשת של המדיניות. אם אנחנו הרסנו להם את הבית, למשל, או הרגנו להם מישהו מהמשפחה, וברגע שאחד מהתנאים האלה מתקיים, אז עוד פעם, בעיניים הישראליות, הפוטנציאל לנקמה גדל. גם מדיניות הכיסוי הכספי מטעם הרשות הפלסטינית הוקשחה. יש עדיפות ברורה לטיפולים במסגרת הרשות. אני תומך בגישה שצריך לבנות מערך רפואי ברשות הפלסטינית, כי בסופו של דבר זה מבחינתי, זה, נקרא לזה החזון, שיהיה להם את אותם שירותים שיש לנו. עדיין אין להם או את הפסיליטיס או את הידע. כל פעילות העמותה לא הייתה אפשרית ללא נעים, שותפו של יובל בצד הפלסטיני. לנעים קוראים בכפר איש השלום. הוא אינו מאמין בנקם ושנאה, למרות שיש לו סיבות לכך. הבן שלי בגיל 5 קיבל דקירות מנשק של חייל ישראלי והושפז בבית חולים. בגיל 5 חודשים, כי באו לעצור את האח שלי ועשו חיפוש בבית, והחייל לא ידע שיש תינוק במיטה של התינוק, אז התחיל לעשות חיפוש עם הנשק שלו. דקר את הילד כמה דקירות בנשק. נעים הצטרף לעמותה בדרך להחלמה לפני 4 שנים, כשבן של חבר חלה בסרטן ונזקק לטיפול יומיומי בבית חולים בישראל. הוא הרוויח 2,000 שקל בחודש, ואם הוא היה נוסע כל יום, היה משלם פי 5 מהסכום הזה. קרם מאושפז במצב אנוש בטיפול נמרץ בקלקילה עם גידול בראש. אביו מנסה לגייס 10,000 שקלים לטיפול ניסיוני שיוכל למנוע את התפשטות הגידול. All of our children, their dreams to have a gun, because they see the guns all the time with the soldiers, every day, and the soldiers shooting to them. But you have another dream. I don't want to see the occupation in any place in the world, not just in Palestine. I want to finish the occupation, but without guns and without bombs.
הרם הוא זה שהפגיש בין יובל לנעים שליוו אותו בארבעת השנים האחרונות. למרות המציאות הקשה, הם אף פעם לא מרפים, וממשיכים לקוות בדרך להחלמה. לדעתי זה משרת דו-קיום בצורה הטובה ביותר שלו. לא נותר לי כאזרח במדינה לברך על זה, להוקיר את זה, לכבד את זה. לדעתי זה מראה שהוא מקסים. במהלך 20 השנים האחרונות השתנה המאזן הדמוגרפי ביפו, וכיום מתגוררים בה יותר יהודים מערבים. למגמה זאת יש היבטים חיוביים ושליליים. אחד ההיבטים החיוביים הוא התפתחות החינוך הדו-לשוני. בספטמבר 2013, בעקבות יוזמה של קבוצת הורים מקומית, נפתח הגן הדו-לשוני הציבורי הראשון בעיר. מאז, הוקמו בסיועה של עמותת יד ביד ועיריית תל אביב, אשכול גנים של 5 כיתות, ובית ספר יסודי דו-לשוני כולנה יחד. במערכת כולה לומדים כיום כ-600 ילדות וילדים בגילאי 3 עד 12, כאשר הדרישה גדולה מההיצע. ביפו היה ביקוש אדיר. התחלנו מגן אחד, והיום יש פה 5 גנים, 170 ילדים בגנים, וזה ממשיך לבית ספר יסודי עד כיתה ו'. הבית ספר בכלל לא היה קיים בזמנו. אנחנו יזמנו כהורים את הפרויקט הזה, ויצרנו אותו בעצם מכלום. ההשפעה של החינוך הדו-לשני על הילדים היא עצומה. ילדים שגדלים פה, ילדים יהודים שגדלים ביפו, בתל אביב, ולא פגשו ערבים, זה זר להם, זה מפחיד אותם, הם נרתעים, הם מרגישים חוסר אמון. הילדים שלנו זה פשוט מובן מאליו, זה הדבר הכי טבעי בעולם מבחינתם. ההשפעה של החינוך הדו-לשוני על הילדים שלי, ובכלל, ילדים ערבים ויהודים ביחד, היא בעצם איזושהי שותפות במציאות שלנו היום הישראלי, זה סוג של פנטזיה שמתממשת ביום-יום. ואנחנו רואים את ההשפעה שיש היום על סדר היום שלנו פה ביפו. אם מדובר בדו-לשוניות, בשילוט בבתי העסקים, או בגנים הדו-לשוניים שצמחו מחוץ למסגרת הדו-לשונית שלנו, בתכנים שהמשלמה ליפו מוציאה לציבור, ועוד מקפידה שיהיו בערבית ובעברית ביחד. זה שינה את פני יפו באופן כללי, ואני חושבת שזה מאוד משפיע על האישיות של הילדים. זאת אומרת, הילדים שלי היום מרגישים חופשי ללכת עם חברים יהודים ולדבר איתם ולהיות חלק מהם. מה שקודם היה בגדר השכן שלי שאני לא מכיר. יש חשיבות מאוד גדולה להתחיל את זה מהגיל הנמוך, כי כפי שאמרתי, בגיל הזה מתעצבת האישיות, תפיסות העולם, דרך החוויות. זה הופך להיות בעצם חלק מה-DNA שלך. מרגע הכניסה של הדו-לשוני, תוך כמה שנים התחלחל פה איזשהו שיתוף פעולה רחב, שבעצם מדבר את שתי השפות באופן שוויוני כמעט, שבעצם נותן במה לשניהם. אני גם בעד שיוסיפו בכל רחבי ישראל, ולא רק בישראל, גם בעולם, בתי ספר דו-לשוניים. אנחנו נשמח שהעירייה תבוא לקראתנו ותיתן לנו את ההזדמנות הזו, את ההמשכיות של המיזם הזה עד לתיכון. תפיסת העולם שלי זה שחינוך הוא תיקון עולם. אני מאמינה בחיבורים בין אוכלוסיות, כמו שאני חושבת שדתיים וחילונים צריכים ללמוד ביחד, אני חושבת שיהודים וערבים צריכים ללמוד ביחד. אני חושבת שבכלל ההפרדה לזרמים במערכת החינוך היא עושה נזק לחברה הישראלית, ושהחינוך היה טוב יותר בלעדיה. החלוקה הזו לבתי ספר יהודים וערבים, זה משהו שפתאום גם לי אני חייבת להגיד, זה לא משהו שישר הבנתי שהוא פשע. לקח לי זמן להבין את עוצמת הפשע של הדבר הזה, ורק תוך כדי ולאורך שנים הבנתי עד כמה הדבר הזה מסליל אותנו לחיים בנפרד. אם הבתי ספר הם נפרדים, ואז גם החגים והחופשות הם בנפרדים, אז מתי אני ורובה ויוסף נלך לצימה ביחד? אני יכולה להגיד שפה ביפו, אם מסתכלים על המיקרוקוסמוס הזה, עשינו שינוי. בגלל שאני לומדת בקולה, בצפת הולשני, אז אני מאוד רגילה שהכל יהודים וערבים, וזו בעצם המציאות שלי. אני חושבת שזה גרם לי להרגיש שאני לומדת וחיה במקום שהוא דו-לשוני. בעצם
דווקא יותר בטוחה ויותר בטוחה בעצמי. אני חושב שהעובדה שלמדנו בכיתה משותפת השפיעה עליי מאוד לטובה, כי זה בתור בן אדם לימד אותי איך פשוט לקבל אנשים בלי לשאול מה על הדת שלהם, על העדה שלהם, פשוט לחיות איתם. אחותי למדה בבית ספר שרק הערבים היו בו, ורוב נוצרי גם, ויש הבדל משמעותי ביני לבינה, בין אם זה... לי יש חברים רובם יהודים, ויש לי גם הרבה ערבים, זה כאילו יותר חצי-חצי במאוזן. אצלה זה רוב ערבי. אני חושב שכאילו לכל התלמידים בארץ שחיים בערים משותפות מגיעה ההזדמנות הזאת כאילו לחוות את הדבר הזה של ללמוד עם בן אדם מאוכלוסייה שונה, ממצב שונה, ממקום שונה בחיים. אנחנו חיים ביחד, אנחנו צריכים ללמוד ביחד, אנחנו צריכים להיות הכל ביחד. אם לא, לא, לא הגיע שלום. נקודה. לפי דעתי, הכל מתחיל מחינוך. המפגש עם מערכת החינוך הדו-לשונית ביפו מותיר מקום רב למחשבה. ביפו פגשנו דוגמה ומודל לאפשרות לצאת מהסללה הקבועה שאנו גדלים לתוכה. התגובות שקיבלנו לגבי המערכת והשפעותיה היו מאוד חיוביות. ועם זאת, צוין שרמת ההוראה של השפה הערבית לא מספיק גבוהה, וכתוצאה מכך התלמידים דוברי ערבית יוצאים נפסדים. ואם הכל כל כך מוצלח, נותרנו עם השאלה למה בישראל שנת 2021 רוב התלמידים לומדים עדיין במערכות נפרדות. אישה יכולה לעשות הכל, אם יש לה רצון, אז יכולה להרים את הגבר. ככה. בידיים, תרים אותו, אין. עמדי קדיוף. הלאה, מה נשמע? כן, זה מעדו לגלישה. בערבית, ארכב אלמוג' בסלם. שאתי כאן? כן, אני ואח שלי. אני קוראת למקום הזה, התקווה של הילדים מהכפר ומחוץ לכפר, הגיע הזמן לחנך אותם דרך ספורט ימי, והתחילו לבוא מכל הארץ, יהודים, ערבים, מהצפון, דרום, שיעורי גלישה, שיעורי סאפ, שיעורי שחייה חופשית, מלמדת גם מי שרוצה איך לדוג, שאנשים יכירו את אחד השני, הילדים יכירו מה זה ים. התחלתי פה בים. הייתי עם אבא שלי בת 5, אחרי אבא רדפת, רוצה לעשות מה שהוא עושה. הוא זורק את הרשת, אני גם זורק את רשת. כאילו אמרתי לאבא שלי, אני כאן, זה לא רק אתה עושה את הדברים הזה, האלה גם אני רוצה לעשות. אם אני לא יורדת על הצריף הזה, גם כמו שהדג שהוא יצא מהים, והוא ימות. אותו דבר, אני. תמיד הייתי מובילה כל הזמן, בשחייה, בכדורגל, בדייג, בגלישה. ואיך אמרו בזה שאת באת מובילה? אמרתי להם, תקבלו את חממי כמו שהיא. עד עכשיו כולם תומכים, הם אוהבים את חממי טבעית כמו שהוא הים. שיחקתי כדורגל, הייתי בנבחרת ישראל, הייתי בנבחרת פלסטין, שיחקתי נגד לבנון, נגד איראן, נגד עיראק, סוריה, יפן, סין. הרגשתי באמת שאני אישת שלום, שיחקתי עם כל העולם. כל עוד שאת רחוקה מפוליטיקה, אז באמת את בשלום. ג'סר זה גן עדן. יש הרבה אנשים טובים. ראש המועצה, הוא מכיר את חממי שהספורט בדם שלה, והיא יכולה לתת מסר טוב לאנשי בג'סר. הוא נתן לי את המפתחות. 4-5 שנים אנחנו כבר בסיס של חינוך נשים בספורט. בחדרי כושר אצלנו יש 70 אישה. וזה לא היה בחיים. יש לי קבוצת נשים גם במאמנת, זה קבוצת כדורשת. זה בחיים לא היה, ג'סר הייתה בליגה של מאמנת נשים, מבוגרות. וואו, כן, כמה נשים משחקות? יש לי 22. יש דברים שאני כועסת עליהם בתוך הכפר מהנשים, שהן עובדות יותר מדי שעות. אנחנו הכפר היחיד בארץ, זה דרוויש, אין לו כסף
כמו שצריך. בגלל זה גם הם עובדים המון שעות. אני אומרת להם, תעבדי לפי השעות מתאימות לגוף שלך. זה בריאות. תקשיבו, החיים זה לא רק חתונה, החיים זה לא רק ילדים, החיים זה לא רק בעל. מה את מרגישה שהם מפספסות? שיתחילו באמת לחשוב על עצמם טוב. שידברו על עצמן את האמת שיש להם בפנים. ככה אף אחד לא יכול לדבר איתך, אף אחד לא יכול להגיד לך, אוי, למה אתה עושה ככה, את אישה? וככה את תהיה חזקה. כאילו בהגשמה. כאילו כשאת הגעת עד כאן, אז את רוצה ללכת עד שם. בכיתה י' ביקשה ממנו מורת שפה ערבית לכתוב את החלום שלנו. כתבתי ככה, אני צריכה להיות פסיכולוגית לטפל באנשים בכפר. תושבי ג'סר הם אנשים שמקבלים כל בן אדם. אני מרגישה באנשים בכפר שהם ביטחון עצמי נמוך. אפילו יש אנשים שהם מתביישים להגיד שהם גרים בג'סר. אחד המטרות שלי זה לפתוח מרכז טיפולי, לעזור לאנשים בכפר, להעצים אותם מבחינה מקצועית, מבחינה גם נפשית, איך להתמודד עם הילדים שלהם, עם הבעיות שלהם. שזה יהיה הוליסטי כזה. כן. מי בחרת הצבע? האמת לא אני בחרתי. מעדיפה שההגה בידיים שלה? כן. אני מרגישה שאני שולטת יותר. הגשר לערבית זה פרויקט שהוקם לפני 13 שנים. זה נותן לאנשים מחוץ לכפר, בדווקא יהודים, מגזר יהודי, לחיות את החיים היומיומיים בג'סר, עם לרכוש שפה ערבית. אחת המטרות שאני מאמינה בהן זה לשנות את הדעות הקדומות. כשאת נכנסת לגוגל, כותבת ג'סר א-זרקא, ישר כאילו יצא לך את החדשות הרעות של על ג'סר. אז כשאת מזמינה אנשים מחוץ לכפר, הם בעצמם כאילו משנים את הדעה שלהם. לראות את האנשים האמיתיים, לא התפיסה של אלימות, אלא התפיסה של אנשים שהם כן רוצים, מקבלים אנשים אחרים. תושבי ג'סר הם כאלה. כשאת מתחילה לפתוח, לגלות אותם, את רואה את הבנינה. בפרויקט הזה אני למדתי הרבה על הצד השני. את התפיסה שלי, יהודים הם בצד שלהם ואני בצד שלי, אבל כשהכרתי איתם באופן אישי, שהיה לנו חוויות ביחד, אני מרגישה שיש דברים משותפים. אפילו הדתיים היהודים יש, בדת יש דברים משותפים. כשאת נכנסת לכיתה, אני אישית משאירה מרים בחוץ, מהמחזור הראשון והשני, עדיין יש לי חברים כאלה ממגזר היהודי, שאני עדיין בקשר איתם. העבודה העיקרית שלי שאני יועצת חינוכית בבית ספר UCB. אני מהאנשים הראשונים שהייתי מורה, ועכשיו אני כאילו בשלבי סיום של דוקטורט. את תהיה דוקטור הראשונה? אני חושבת שכן. אני כן גאה בעצמי, שכן, אני יכולה לעשות, וכל בן אדם יכול לעשות.